הנה, הנה, מצוין, מצוין. הוא לא הבין את זה. את אוהבת אותו, זה לא עובד. גבר עוזב לפעמים, דרך מרפסת, מזמן שישה, נפסה בעורפו, מעץ השסת, נצמד בשושה. קיבלת פרגון, תקשיב לו. שמעתי אותו הרבה פעמים. הוא מרומם, הוא בא אליי, לפעמים עתידה שהוא מלכת. יש לו דרכים משונות, אמר לך שהוא אוהב. יש לו דרכים משונות, אמר לך שהוא אוהב. יאללה, אוהב את המרוקאי, נכון? זה רק שיר אחד בזה. לא, אבל זה מרגש, השירים שם הכי שם. גבר הולך באימון, הוא שם את שלמה אורצי בכיס הקטן. אני הולך לקרוא דיסק שלך, אדוני. זה עוד לא דיסק, זה עוד לא דיסק. איך? זה עוד לא על דיסק, השיר הזה. יש לי שנים מאוד יפים. בואי נרקוד, בואי, סלום. שימו לב! זה לא שזה! לא שומעים! אין ווליום! אין לנו ווליום! אין ווליום! אין ווליום! רוצים ליהנות, אייל! זה האומן הכי הזוי שהייתי בו! תבואי אליי לפעמים ונרגע כשאת פה. כן, רגע, תעשי להסתיים עד הסוף. יש לו דרכים משונות, את אוהבת אותו. זה בשמונה שנייה. יש לו דרכים משונות, אוהבת אותו. אוהבת אותו. וואו, ביצוע נפלא, יישר כוח. ועל הקו נמצא איתנו עמרי פריש, ראש המשלחת שחזרה לא מזמן מהודו. עמרי, ערב טוב לך, ובוא נגיד שאתה מנכ"ל של כפר איזון באזור שדות ים, קיסריה. ערב טוב עמרי. ערב טוב. ההגדרות של התפקיד הם בסדר, נכון? בסדר גמור, לא בדיוק ראש המשלחת, אני הייתי אחרי, אני כבר 14 פעמים הייתי בהודו, אז עזרתי להם להתמצא קצת בהודו. בוא שתף אותנו בבקשה מהחוויות האישיות שלך,
כשאתה חוזר משם, עם איזה תובנה הכי גדולה יצאת משם? קודם כל אני רוצה לקחת את זה לקונטקסט קצת אחר ממה ששמעתי לפחות בהתחלה. הודו וטיול התרמילאות לא קשור בכלל לנושא הסמים, סמים זה רק מרכיב אחד וגם לא הכי חשוב בתוך כל המסע הזה. יש תופעה מאוד ייחודית לנו, לישראלים, שכבר מתרחשת 30 שנה, מזהים אותך בתחילת שנות ה-80, שאחרי זה גומרים את השירות הצבאי, עובדים קצת, אוספים כסף ונוסעים לטיול הגדול לנקות את הראש. הטיול הזה כולל בחובו מסע מאוד מרתק ומעניין, גם של תרבויות אבל גם פנימה לתוך עצמם, עם המון המון חוויות מרתקות, מעניינות, חשובות, ובין השאר גם סמים. סמים זה לא אישו המרכזי, ובטח ובטח לא קשור בכלל לנושא של בלדרות וסחר ועברנות. אנחנו בכלל, בכלל לא בקטגוריה הזאת של של ההתרחשות. אנחנו מדברים על איזשהו משהו שאנחנו רואים אותו בשנים האחרונות, והוא אפילו קשה לפעמים להגיד אותו בשנים האחרונות. זה נקרא משתמש נורמטיבי מתפקד. חבר'ה, מיטב הילדים שלנו, החבר'ה הכי טובים שלנו, שבמהלך הטיול, כפי שאתה כבר אמרת, בין 80-90% מהם עושים סמים במהלך הטיול. ושוב אני אומר, זה ממש לא המרכיב העיקרי של הטיול הזה. אז מה בעצם המרכיב העיקרי, עמרי פריש? ניקוי ראש בצד אחד ומסע למידה בצד שני. למידה, אני אומר עוד פעם, גם פנימית על עצמך וגם על תרבויות ונופים, ולכן גם חלק מהאנשים מתבלבלים, כי כשאתה שומע, אתה מסיים את גיל 21-22 ממסגרת למסגרת למסגרת, לא רק הצבא, גם לפני זה בית ספר, גן, זה וכן הלאה וכן הלאה, שמעת כל הזמן מודל אחד של התייחסות לחיים, פילוסופיה אחת, ופתאום אתה נחשף שמה לדברים אחרים לגמרי שמתחילים נורא למצוא חן בעיניך. תיקח אפילו נגיד את הדבר הכי פשוט, שאתה מדבר עם חבר'ה צעירים כאלה ופתאום הם חודש, חודשיים, שלושה בהודו ואין להם לוז, אין תוכנית, אין לוז, לא מה עושים היום ולא מה בעוד שעה ולא מחר, ופתאום מתאהבים בזה והכסף לא מתחיל להיות הגורם העיקרי, ורואים נופים ופוגשים אנשים ומדברים וחווים חוויות מרתקות. סליחה שאני קוטע אותך, אתה מתייחס ככה בשלווה מסוימת, בנונשלנטיות, בסדר, אז סמים הם לא הקטע המרכזי, ואם אני, או האוזן שלי קלטה אותך נכון, אז אתה גם מפרגן לטיול הזה. אני מאוד מפרגן לטיול הזה, אני חושב שהטיול הזה הוא דבר פנטסטי, אנחנו תכף אבל נפגע באלה שנפגעים. הרי אי אפשר להתעלם, רק הסמים זה לא פנטסטי, לא פנטסטי, לטייל זה פנטסטי. רק שנייה אופר, תקשיב, באותה נשימה, אתה הרי מכיר את המספרים אולי יותר טוב ממני, למעלה מ-80% שמה עוברים התנסות, שליש מהם, זה אולי זה פעם ראשונה, את ההתנסות, את החוויה הראשונה של שימוש בסמים. איזה הורה היה רוצה לשלוח את הבן שלו לטיול כזה עם כל הפרגון שלך? אני קצת מודאג ומוטרד. עכשיו בוא נתכנס לנושא הסמים, כי זה הקונטקסט שבגללו אנחנו מדברים כרגע. הרי בסופו של דבר לא על הנופים של ההימלאיה אנחנו באנו לדבר. קודם כל אני לא חושב שהורה שולח את הילד, אני חושב שילד גמר שירות צבאי ביחידה כזאת או באחרת בתפקידי פיקוד כאלה בגיל 22, הוא נועץ עם ההורים, הוא מדבר עם ההורים, הוא שומע בקולם, אבל הוא מחליט את ההחלטות בהחלט, שלו. בהחלט, מסכים איתך. בסופו של דבר הסוגיה זה לפעמים אפילו כשאתה בא בפעם הראשונה או השנייה בודו זה קשה לך לראות את זה. תשאל את חגית שיושבת הילדך שכבר הייתה אבל לא הייתה בעודו, פעם הראשונה בעודו, לראות פתאום את הילדים הכי טובים שלנו יושבים שם עם הצ'ילומים האלה, בהתחלה נצבט לך עליה, זה ממש קשה לראות את זה בהתחלה. חגית תספר לך על החוויה הזאת של המפגש הראשון שלה, שוק אפשר אפילו להגיד, אני חושב הראשון שאתה פוגש את זה. אני חושב שיש לנו כהורים המון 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 מה לעשות בתחום הזה. בוא אנחנו נעשה הפסקה של מבזק צרצה, ריקי רל בבקשה. הוא לא הסביר אותי לשיר, נשיר לו מפה, נעשה לו משהו, אוי, זה היה נהדר, שעה וחצי. אבי, תעצוב היום. לא, לא, אני שמעתי את העומרי הזה, אתה יכול להגיד? תגיד, ראיתי אותך עובד, יום הרדי. תתן לו חזק בין העיניים, אבל לא צמחוני, חזק. אין כמו להנות, תתניק בחקת. תן לו לעבוד. זאת הרבה עובד.
הכל עליו. זה העבודה שלו, אני צריך לשיר, אבל אני צריך גם להכניס את זה פעם. למה לא תמיד צודקים? תמיד צודקים. יש עוד שתי דקות, לא התחילו בגרעות או שבאף. בואי נעמיד, תקע לך קצת את זה. כולם פה. עכשיו הם המשיכו. עכשיו הם המשיכו, שג'אנטי, בנטי. המכנסיים האלה, משאוואל. והיחפים, והשתלים. אז חיליק שוותר אולי. חיליק שוותר, אני רוצה שאתה בואי את הלגד. כל אחד כזה לוקח שבדו, הוא חייבת לבוא. הוא נותן לביצות ברגליים. חיליק, תמיד שתנו. בוא נלך, הוא לא מגיע לך. אני גר בעזור. בוקר טוב. מותר לך להגיד דעה מנוגדת לפריש. תגיד, זה 301? שנבלה? דקה, דקה. הוא קצת הרגיז אותי עם הליברליות הזאת. למה? הוא אמר? הוא אמר שזה סבבה גם. הוא אמר סבבה לטייל, ולא מדברים בזמים עכשיו, אתה רוצה לדבר סמים, לדבר סמים בסמים. אומר אף, אל תערוך את הטיעונים עכשיו. זה טיעונים. סמים כולם נוגעים בכל מקום, עזוב אותך. ויזה נטען בטוח יותר, הוא מאפשר שיתן לאב. איפה לא נוגעים בסמים? תגיד לי, בצבא יש סמים. בממשלה יש, בכנסת יש, במשטרה יש, בצבא יש, איפה שאתה רוצה יש סמים. תתקדם. זה נכון, זה לא אומר שזה טוב. זה לא אומר שצריך לעודד את זה. לא, זה לא אומר שאין כאלה שזה... לא, אבל שם, האינטנסיביות של שם, זה השום. גם החיים זה קשים שם, לא? מה אתה עושה את זה פעם ב... שם וכל יום, כל יום קורה. ומאיך מתפרנסים? איך הם, מאיפה נוגעים לכם? לאכול, פרנסה. אתה מלא? כן. יש להם כסף, זה עוד מורחון. יש להם כסף? אם עוד אוזולה, סימן... אוקיי. סימן שילדיים ישראלים לא הגיעו לשם. שבנו אליכם, עומרי פריש איתנו. יפה מאוד. לאור העמדה הליברלית שהפגנת, ואני מקבל פה מסרונים של הורים מודאגים ומוטרדים, שאומרים בעצם הם שומעים מקולך, שאתה מעודד את העניין, אבל זה זכותך וזה לגיטימי וזה מעודד בסדר. מעודד את מה? אני רוצה לעשות הבחנה נורא ברורה. אני חושב שהטיול עצמו הוא דבר פנטסטי ודבר נכון ודבר ראוי. עכשיו בוא נתמקד בנושא של הסמים, אני בשום פנים ואופן לא מעודד את זה. לא, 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 חס ושלום, לא לזה התכוונתי. יש משמעות מסוימת לדברים שאמרת, והשאלה איך קולטים אותם, איך הציבור קולט אותם, אבל עורך דין אבי חימי רוצה להשיב לך, בבקשה אבי. עומרי, אתה יודע, אנחנו כבר בגיל שמעריכים טיולים בעולם הגדול וסחר בדעות והכרה של תרבויות אחרות ובטח את התרבות ההודית שהיא תרבות מפוארת ועתיקת יומין. יחד עם זאת צריך לומר בקול צלול וברור, טיול כן, הכרה כן, סחר בדעות כן, סמים לא, לא ולא, משום שנגעת, נסעת, וכשנסעת בדרך הזו, לעתים יש תאונות קשות שאין להן פתרון. ואת זה צריך גם לומר בלי להתבייש, בלי לחשוש שאולי ייווצר עימות עם אותו דור צעיר. לנו, בראייה לאחור של עשרות שנים, אנחנו יכולים להגיד את זה, לא לסמים. אבי, אין שום קשר. אני הקמתי ומנהל מרכז שמטפל בנפגעים, אז אני בוודאי ובוודאי יודע את המשמעויות של מי שנפגע. כפר איזון הוא כפר שנחשב עד היום ליחיד מסוגו כנראה בארץ, ואולי לא רק בארץ, שמטפל בנפגעים האלה. אני חושב שהאוכלוסייה הזאת שאנחנו מדברים עליה, הנושא של נגעת נסעת הוא לא רלוונטי לחלוטין. נגעת נסעת שייך לקבוצת נפגעי סמים אחרת לגמרי, ולכן גם חלק מהמסרים שמועברים אליהם לדעתי מפספסים את הדרך. אז בוא תגיד לנו מה המסרים, בוא תגיד לנו מה המסרים. חגית חוותה שם במהלך הטיול, אני חושב, אין ספור שיחות לא פורמליות עם אנשים ברמת פתיחות מדהימה. אז בוא ברשותך נקשיב עכשיו לדוקטור חגית בוני, בבקשה. אני מסכימה בחלקו עם עומרי ובחלקו גם עם אבי בנושא הזה. למה הייתי לו? גם איתך, אופר לוי מסכימה, כמובן. מה שהגישה היום של להסתכל על תרמילים היא יותר בקטע של harm reduction, של צמצום נזקים. זאת אומרת,
כן, הם יישאו לטיול, כן, בחלקם, התנסו שם. כמו שאומרי אומר, זה סוג של, הפך להיות משהו נורמה. הם רואים את זה סוג של משהו נורמטיבי, מיוחד, אישון של, או שימוש בג'רה, שזה החשיש ההודי, הקנאביס בכלל, הם רואים את זה משהו נורמטיבי. אולי אנחנו כאן צריכים, וזה אני חושבת שאומרי מכוון, אולי שהם לא יעברו הלאה לסמים נוספים, כמו האסיד, כמו ה-MD, שזה האקסטזי וכדומה, וגם איפשהו לנסות לעצור את השימוש גם בקנאביס. אבל להכחיד את זה לגמרי, אנחנו לא... מה זה קנאביס? קנאביס זה החשיש מריחואנה, צמח הקנאביס סטיבה זה החשיש מריחואנה.